ספא פור יו, לקחת פסק זמן ופשוט ליהנות. אצלנו תמצאו קליניקה לטיפולי בריאות ויופי, ליחידים או עד שלושה אנשים במקביל. או תהנו אצלנו בספא פור יו בחבילות ספא וטיפוח של 3-4 שעות מפנקות ושימוש בכל מתקני הספא, הכולל גם עיסוי מקצועי ומפנק. ישנה גם אפשרות לזוג ליהנות מחבילת לינה הכוללת גם שימוש בכל מתקני הספא, הכולל גם עיסוי מקצועי ואופציה לארוחת בוקר מפנקת. המקום מאפשר לכם לערוך אירועי חברה או סדנאות לקבוצות עד 80 איש בשטח המקום, וכמו כן לערוך מסיבת רווקות או ימי גיבוש לקבוצות של עד 10 אנשים. לפרטים נוספים כנסו אלינו לאתר האינטרנט או התקשרו עכשיו. ספא פור יו, המקום הפרטי בשבילכם.